היי חברים, היום אני הולך לספר לכם איך לבטל מנויים באייפון. אם אתם משתמשים באייפון ואתם יודעים שאתם רוצים לבטל או למחוק מנויים, בואו נראה איך אתם יכולים לעשות את זה. אתם רק צריכים לפתוח את אפליקציית ההגדרות. עכשיו בהגדרות פשוט לחצו על אפל איי-די שלכם ושם תמצאו אפשרות מנויים. פשוט בחרו אותה. עכשיו זה יאמת אתכם, אחרת זה ייקח קצת זמן לטעון. אז ברגע שתגיעו לדפי המנויים, ייתכן שתראו ממשק מסוג זה כאן. אז בהתחלה תראו מסך מסוג זה. אז אתם רק צריכים לחפש את המנוי שאתם רוצים לבטל. אז כאן תוכלו לראות את הראשון שנבחר ואת הדף השני. אז לאחר שבחרתם את המנויים, תראו כאן אפשרות ביטול מנויים. אז אתם רק צריכים ללחוץ על ביטול מנויים כפי שמוצג. אז לאחר שבחרתם, המנוי שלכם יבוטל. אז בדרך זו תוכלו לבטל בקלות מנויים באייפון שלכם. תודה רבה שצפיתם בסרטון. עד הסרטון הבא, להתראות.